יש לנו עבודה פה, סוג של איזה שליחות. זה אוהל אירוח, פתוח לכולם. יהודים, מוסלמים, נוצרים, עוברי אורח, ילדים מבתי ספר כאלה או אחרים. ופשוט לפתוח את הלב, להזמין את כולם, ליצור אינטראקציות חיוביות, בלי מטרה לנסות לשנות אף אחד. שמי איתמר זבולון, במקור אני מקיבוץ צאלים, ואני עובד פה כבר משהו כמו שנתיים וחצי, שלוש, באוהל הבדואי הזה. אז מה שמחזיק אותי פה זה הקירוב לבבות. הרבה קבוצות, תיירים, זוגות, קבוצות, כולם. הרבה איטלקים, אמריקאים, מכל העולם בסך הכל. הרבה חוויות נעימות ממקומיים, חבר'ה מסילואן, מוסלמים. ממש מעריכים את המקום. מבוגרים שכל יום עוברים פה ומתיישבים, עוצרים לקפה ואומרים תודה. יש כאלה שצעירים שדווקא בהתחלה יותר קשה להם עם העניין הזה. לאט לאט מתקרבים ובוא תשב ותראה ותשתה קפה ואז יותר נעים. ככל שאני מכבד אותם, מכבדים בחזרה ומודים על זה. זה ממש על התפר, זה החיבור פה. תיירים שלא מפסיקים להודות לנו, שחוזרים פעם אחרי פעם. סך הכל, באמת אווירה חיובית. אחד הפרויקטים שאנחנו עכשיו רוצים לקדם פה באוהל, זה העניין של קיימות. כמה שאפשר לשמור על הסביבה, סביבה ירוקה. אנחנו מנקים פה, כל בוקר אוספים שקיות וניירות טואלט ובקבוקי קולה מכל האזור פה. התחלנו לעבור לכוסות זכוכית ופשוט מאוד לשטוף אותם. השליחות שלי פה זה קירוב לבבות. אם יש משהו שאני רוצה לאחל לעיר ירושלים, זה שתשמח בצבעוניות שלה, שתכיל את כל הצבעוניות בתוכה, שיהיה הרמוניה, שיהיה שלום בין כל הצבעים, בין כל האנשים.